מה קורה אנשים? כאן דוד ואיתי נגטיב או איך שקוראים לו עמית. שלום. והיום אנחנו בסרטון ראשון של סיסגו ואנחנו כאן בשעת V-Games קלאב 9 בהאנגר גיימס ולמתי שסכין ודקרתי מישהו. איפה אתה הולך לבית? כן, אני בבית. בגוש הזה, אתה רואה את הגוש עצים האלה? אני עומד שם. עושה בנו פה על העצים. בגוש עצים האלה. חורים טיפשות גם, חורים טיפשות גם. איזה גוש עצים? הנה, אני שומע. הנה זה. יש פה גוש עצים. הנה אתה, אני רואה לך את הרגול שלך. בסדר, רוץ, אני רואה אותך, זהו. אוף. אני סבבה, אני זה אתה, מאחוריך. איפה? מאחוריך. קופץ מאחוריי? כן, לבנו אז ככה. אני בובל למים. עכשיו אני מאחוריך אפילו עוקף אותך עוד שנייה. הופה. רגע, אני עושה בני. נייס. צ'סט. יש לי UMP. נייס. אבל למה? זה לא אתה, שיט. עוד אחד במים. כן. חשבתי שזה אתה. לול. שיט. אוקיי, חברים, זה פייל. עכשיו הוא צוחק עליי. חסם אותם, שזה לא יפריע לה. אבל בתכלס, עכשיו הוא צוחק עליי. גם בצדק, חשבתי שזה דוד. כזה פייל, אני יכול להתערב איתכם? לא קרה עוד. לא קרה. יש לנו 5 אנשים במשחק. 4, סליחה. ובוא נלך לראות אולי נקבל פה חשמל או משהו. בוא, הוא שסטרץ'. תביא חיים דוד, אתה יכול. כזה אני UMP בחיים להרוג אותו. ברח, זהו, ברח. משום מה יש פה כל כך הרבה צ'אנקים. אבל הוא נראה לי חוזר, אחי. שיחזור. הוא חוזר נראה לי. הגעתי אליו אש. הוא ראה את האש, אבל... אני אגיד לכם, הוא ראה את האש. עדיף שתסתכל עליי, תראה אם זה קורה אליי. אוקיי. אני חושב, היה לי דרופ לרגע. אף אחד, אני לא רואה אדום בסביבתך. אדום אחד. טלפון שלי מפריע לי. אדום אחד אני לא רואה בסביבה שלך. וואו, יש לי דרופ בזמן האחרון. כאילו בדפורסט צילמתי ולא היה לי דרופ. וואו, דפורט. אפילו בדפורסט צילמתי על הרגלרות הכי גבוהות ולא היה לי דרופ לבד. שבסיס גושל וגרפיקה פי 2 יותר נמוכה. לפיסטוק. ולך 3 איש. אז אני אגיד לך, אחד היא בכלל למעלה. עוד שנייה רק את עצמו. אחד היא 51. יש סעדוף. לא. כי אם אני מתבלע מישהו כזה, כאילו קרוב... אבל זה גם יכול להיות הרבה לרעתך. זה יכול להיות הרבה לרעתך מאשר לרעתך. אחד ישר ממך. אחד אתה הולך ישר, פונה טיפה בצד, יש שם מישהו. בצד, לפני הצד. השני. בדיוק. איפה שבנית, רק ישר יש שם מישהו. כנסו לי לתחת. אוקיי, עכשיו. קיבלתי אסיסט. אוקיי, איפה? הוא קרוב אליך. אני אגיד לך, אתה יודע מה, אני אסתכל עליו. כשאני אסתכל עליו אז יהיה לך יותר טוב. אם אני אסתכל עליו... הנה, אתה די רחוק ממנו. ממש רחוק ממנו. נפתח? נפתח. בצד, לך לצד. כן. הסתובב קצת טיפה, איפה שהיית בטיפה. בלבד לצד השני. לא טיפה לצד השני. לא, לצד השני. כן, אני אעשה לו בעלי. איזה אני אלך אליו, אני ימות. אני אלך אליו וימות. אוקיי. הופה. יספי. אז אם הוא מתכוון לכיוון לך, לא. הוא לא לכיוון. האם הוא מתקדם מאחוריי? לא ידוע. לא. הוא נכנס לבית מהסם הזה עם המאפן איפה שנפגשנו. כן. הנה, אתה עומד לראות אותו. בדיוק איפה שנפגשנו. כן, הנה. הוא התחיל לחרבש, הוא לא יודע איפה אתה. הוא רוצה לדרך את הסיבוב בשיפט. בדיוק. הדשוט. נגמר. אז אנחנו הולכים ונחזור לכם במשחק הבא. כבר חוזרים. טוב, חזרנו לכם במשחק שני. אלא בואו נתחיל. אתה רואה אותם? מישהו רוצה קומפ? מה זה לא יודע מה. התרנגולת, הזומבי צ'יקין שלי מקבל סכין פלוס חשמל, פלוס כל הרימונים. סכין, חשמל וכל הרימונים. אותו מקום אני פגש איתי, אותו מקום. 1, אני באותו מקום. 3. מה? לא יודע. איך ניסה לקפוץ עליי, להרוג אותי בשוש והרגתי אותו.
אוי, אחד פה מנשק, עושה את אותי. בוא, דוד, אני שם, דוד, אני באותו מקום, הנה אתה, דוד. הנה אתה. כן. מישהו, בוא. יש לי חשמל ויש לי רימונים, עמוד. אין לי כלום. או, פאק. זרוק לי פיסטול משהו, פיסטול. אין לי שום דבר, יש לי רק חשמל וסכין. וכל הרימונים. אני יכול לזרוק חשמל? לא. תקור לך, תקור. המים תפוס בטח. אז אם מישהו עם דיגל, אני אנסה להראות אותו עם חשמל. מאג. לקחתי מאג, גם... הוא נייס, אז יש לי נשק. ברח. שיט. נייס, תודה. אבל הורידו לי קצת HP ואין לי כלום. אין לך כלום? עדיין אין לך כלום? יש לי 90 ויש לי מאג. לא, תשאיר. חשבתי שיש לך איזה UMP ככה, שכחת. לא יודע. בוא לתוך הבית, נראה לי יעשה שם איזה משהו ספאון. אז בוא נשאר בתוך הבית נחכה, יאללה עמית? כן, אני גם חושב, אבל צריך גם נשק, אחי, זה לא אפשר ככה בלי בלי נשק. זה הקטע, חכה למישהו, אני ארוג אותו, קח לו את הנשק וסלמת. אז בואו נלך קצת יותר. ונשאר על אחד. נלך למים, לא נלך למים, ניקח את הנשק שלנו ונערוך משם. אני אתיק, אני אלך לבד במים, מה תדע? הנה אחד. חכה לו, איפה אתה? במים, איפה שהיינו פעם קודם ועשיתי טעות. אתה כבר הגעת למים? אז אתה קפצת לי שם? כן, אני בפנים. נראה לי זה בן אדם. נראה לי לקחו את התיבה, יש עם שתי צ'סטים. ו... אני אגיד לך לא. יש, עשיתי צ'סט אחד. הופה, יופי, מאק. מה? זה אתה? הנה. מת. עוד אחד. P90 יש לי. בוא קח, יש לי P90. עמית, ירו מרחוק זה אתה. לא, ירו בי עם שוטגן. לא, זה לא הייתי אני. אחרי זה ירו בך, אחרי זה פתח... תקשיב, חשב שזה אתה צמרמיים, ואני כזה מסתכל על השם. אני רואה, IDK, קח. אנחנו שלוש, בוא נהרוג את האחרון, בוא. ואחרי זה אני ואתה... כמה HP יש לך? 80. נעשה עוד שוט. לא, לא שוט, יש לי 37 HP. נעשה קרב נייף. נעשה כל מיני דברים וכל זה, אתה יודע. קרב נייף. כן. רק נמצא את ה... את האפס. רק שלא יקחה אותנו. מה יש פה בצד? רוצה קרב זאוזי? רוצה קרב חשמל? יש לך זאוס? כן, לך? לא. שיט, הורים אותי! הנה! דוד, אני חושב HP. יופי. בוא לאמצע, אני מביא קרב, אני מביא זאוס. בוא. איפה זאוס? בוא אחריי, בוא לאמצע. בוא. טוב חברים, אנחנו הולכים לגמור במשחק האחרון לסרטון של היום. עמית, יש כאן זאוס עם סמוק. ובפלאשבנק גם. זוז. ככה כל זה סט. יאללה בוא. קדימה. מוכן? עוד לא. מוכן חברים? זרוק סמוק. יאללה. שחק. שחק. אני משחק. איפה אתה? אני עושה בלגנים. בוא עכשיו סכינים, בוא. כמה שיש פי יש לך? 57, זה בסדר, יאללה, זרוק. לא, אני צריך להוריד לך ירייה. תבוא לפה. כמה עכשיו? 21. יאללה בוא. יש לי 7 קילים, תן לי את השמיני. מה? פגעתי במישהו. נשמע פגעתי במשהו. נייס. 8 קילס. טוב חבר'ה, אני מקווה שתהנתם, בוא נתאבד. לא עובד פה. אוקיי, אז מקווה שאתם שאהבתם. תעשו לייק. טוב, בסרטון הבא של סטורי אוף גיימינג. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה.